מלחמות עסקנים ופוליטיקה מקומית בביתר רמת גן שולחות מדי שבוע את נערי מועדון הכדורסל לספוג תפוסות משפילות. זה בטח לא קל לנערים האלו, חבר'ה צעירים, ולצורך כך הזמנו לאולפן את הפסיכולוג נועם אייל. שלום נועם. שלום. יש לך ניסיון לא מועט עם כדורסלנים. לפני שנתייחס, בואו נראה את הכתבה. אנחנו בעצם נאלצנו, בעקבות החלטה של פרנסי העיר, לפתוח את העונה הזו ללא כל כסף, ללא כל משאבים, ולכן העמדנו קבוצה שעומדת בקנה אחד, עולה בקנה אחד, עם האפשרויות הכספיות שהיו לנו. המשחק בין ביתר רמת גן להפועל חיפה התחיל לפני כ-15 דקות, וכבר ביתר מפסידה בהפרש של 32 נקודות. שחקני ביתר אומרים כי ברור להם שלא ינצחו אף משחק בליגה, ולאור זה אולי ניתן להסביר את מספר האוהדים המצומצם במגרש. איך משפיעה עליך העובדה שאתה עולה לכל משחק על מנת להפסיד? אנחנו ידענו על המצב, ובסך הכל מנסים ליהנות. אנחנו לא מסתכלים על לוח תוצאות, מנסים לשחק ולהפיק את המקסימום מהשנה. כל שחקן שקולע, שהוא רואה שהוא יכול לקלוע נקודות בלאומית, לאט לאט הוא משתפר ועולה לו הביטחון העצמי. אוקיי, שמוליק. כל הכבוד לילדים האלה שהם מוכנים לבוא ולתת מעצמם כל כך הרבה זמן וכל כך הרבה פרסומת רעה מבחינת התוצאות. ההרגשה שלי מבחינה מקצועית כמאמן כדורסל היא פשוט הרגשה גרועה, חבל על הזמן. זה פשוט בושה לכדורסל בפרט ולספורט בכלל. זה לא כדורסל מה שאנחנו עושים, זה הפגנת מחאה. אני לא חושב שזה נזק בלתי הפיך, אבל אני חושב שאנחנו חייבים בכל דרך שהיא להפסיק את התופעה הזאת.